ועכשיו מה? מה נראה לך, אדוני ראש הממשלה, מר נתניהו? שאתה תנבח על הציבור אוסלו ומדינה פלסטינית, והציבור ישכח 1,300 נרצחים ונופלים? שנשכח לך את נאום בר אילן, מר נתניהו? או שנשכח לך את נאום וואי? אחרי שאתה התחייבת בעצם לממש את הסכם אוסלו. אתה, מר נתניהו, ויתרת על חברון. אתה, מר נתניהו, חיבקת את ערפאת. אתה, מר נתניהו, קראת לו שותף וחבר, והתרגשת עד עמקי נשמתך כשהוא איחל לך מזל טוב ליום הולדתך. את המחליף של ערפאת, אגב, אתה הזמנת אליך הביתה לביקור ולארוחת ערב. וואלה, המשותפת לא פועלת כמוך. אתה, אדוני ראש הממשלה, באמת חושב שמישהו ישכח לך את זה? וייתן לך לפזר מסך עשן בזוי שכזה, כדי שלא יראו איך אתה שודד את הנושאים בנטל והנפגעים מהטבח? מי האמין, ביבי, שאחרי שהפכת להיות סייען חמאס ומימנת אותו, אתה עושה בשבילו כעת את העבודה ופוגע הלכה למעשה באלו שנלחמים נגדו. כך תיזכר לדיראון עולם בנימין בן ציון וצילה נתניהו, סייען החמאס ומחריב ישראל המודרנית, מחבק רבי מרצחים. אבל זה מי שאתה. אתה צבוע ולא רק בעם, אלא בדרך חייך. אתה באמת חושב באיזשהו תסריט שאחרי שהבאת עלינו שואה, מישהו בליכוד או בעם ישראל יאפשר לך להגיע לתקומה